לפני יומיים הצהיר ארדואן, הסולטן הטורקי, כי ארצות הברית הפכה שותפה לשפיכות הדמים. זו לא ההתבטאות הראשונה שלו נגד ישראל. לא פעם הוא כינה את ישראל פושעת מלחמה או מבצעת פשעים נגד האנושות. פעם אף אמר כי הציונים המתונפים מטמאים את הר הבית. הוא האשים את ישראל כזו שעומד מאחורי ההפכות במצרים, משווה את השרה איילת שקד לאדולף היטלר. בלי שום קשר הוא תומך בהתבטאויות אנטישמיות בתקשורת הטורקית. אז בואו נעשה קצת סדר בדברים. פשעי מלחמה, כנגד מי הוא מתכוון? כנגד הארמנים או הקורדים? לפני 100 שנה בדיוק בוצע רצח עם בארמנים שישבו בטורקיה. וכך כבר דיברתי בעבר בתוכנית הזאת ממש. כמובן שאי אפשר להאשים את ארדואן במעשים שהתרחשו לפני שהוא נולד, אבל מדוע עד היום טורקיה לא מכירה ברצח המוני, בג'נוסייד שביצעה? מה לגבי הקורדים בטורקיה? היום חיים בטורקיה 15 מיליון קורדים. מהקורדים בטורקיה נשללות זכויות. למשל, כל פעילות התרבות הקורדית בטורקיה אסורה. לקורדים אסור לקרוא לעצמם בשמות קורדים, להתלבש בבגדים קורדים מסורתיים. דיבור בשפה הקורדית בציבור הוא עבירה פלילית. שירה, ריקוד ומשחקים במסורת הקורדית אסורים, והעבריין יענש על כך. ארדואן קורא לעשות סוף לכיבוש ולהתנחלויות, בטח מתכוון לכיבוש בקפריסין. בשנות ה-70 כבשה טורקיה את צפון קפריסין וגירשה את כל האזרחים ממוצא יווני. היום קיימת שם מדינה שלא מוכרת על ידי כמעט אף אחד אחר, בשם הרפובליקה הטורקית של צפון קפריסין. היום טורקיה גם מעודדת אזרחים טורקים להתיישב בצפונה של קפריסין, או בעברית פשוטה, התנחלויות. וסתם ככה לסיום לידיעתכם, הסולטן הטורקי נוטה לחסום מפעם לפעם את הגישה לפייסבוק, לטוויטר, וכל זה כצעד מנהלי. הרי לכם אי זכויות אדם וחופש ביטוי.